שלום, כאן דוקטור דרימר. 10 שאלות שאולי הרופא שלכם לא שואל אתכם. והן שאלות חשובות לבריאות שלכם. שאלה מספר 1. מה אתם שותים במשך היום? כמה קשר יש בין השתייה שלכם לבריאות שלכם? הגיעה אליי פעם פציינטית שפיתחה בעיות של התעלפות בלתי מוסברות במשך שבועות וחודשים. בדקו אותה כמעט כל בדיקה שיש. פרופסורים, רופאים, לא הצליחו להגיע למסקנה מה שיש לה. היא המשיכה להתעלף. אותה דמות הייתה בעבודה מאוד מאוד רגישה, והיא הייתה צריכה להיות ערה כל הזמן. במפגש איתה בדקתי את הבדיקות דם שלה, בדקתי את הממצאים האחרים שיש לה, אף אחד לא הגיע לשום מסקנה. שאלתי אותה שאלה פשוטה, מה את שותה במשך היום? התשובה שלה הייתה מעניינת, דייט ספרייט, בין ליטר וחצי לשלוש ליטר ביום. אמרתי לה, החלמת. הסתכלה עליי בתמיהה, החלמתי? אמרתי לה, כן. בתוך הדייט ספרייט יש ממתיק שמתנהג כמו נורוטרנסמיטר, שהמוח מזהה אותו בדם ומפסיק לייצר אותו, ואז את נכנסת לבעיה נורולוגית כמו שיש לך, שאף אחד לא פותר. שינינו לה את הרגלי השתייה מדייט ספרייט למים, והיא החלימה והבריאה לחלוטין. אז כן, זה קריטי מאוד שתבינו שמה שאתם שותים זה מאוד חשוב במשך היום. אנחנו רוצים הרבה מים, פחות מיצים, הרבה פחות אלכוהול, הרבה פחות תה רגיל. ואם יש לכם שאלות לגבי שתייה בצורה כלשהי, יש לנו וואטסאפ ופייסבוק ואנחנו נענה לכם. אנחנו נמשיך לסדרה של 10 שאלות כאלה ופעם הבאה אנחנו הולכים לוידאו הבא. תודה.